אלון פרידמן איתנו. אלון הוא מנכ"ל ארגון הלל ישראל. אלון, שלום. בוקר טוב, רזי. ספר לי על הארגון. ארגון הלל הוא ארגון הסטודנטים הוותיק והגדול המשמעותי ביותר בעולם, פועל בארצות הברית ומשרת למעלה מ-500 קמפוסים, וקיים גם בעוד 15 מדינות ברחבי העולם. בארץ אנחנו לובשים שני כובעים, גם פועלים בקמפוסים, אנחנו נותנים באורון הבצעות הגדולות ובמכללות, וגם לובשים את הכובע של ההאב הגלובלי, פעילות הגלובלית של הארגון עוברת ברובה הגדול דרך ההיללים של ישראל. מי מממן אתכם, אלון? תרומות, הכל תרומות. זה בעיקר מגיע מיהודי ארצות הברית? נכון, הרוב הגדול מגיע מיהודי ארצות הברית. תן לי, תקציב הפעולה שלכם ל-2015, סדר גודל? של הארגון? של הארגון העולמי בגדול, כן. מסביבות $100 מיליון. כמה מזה הושקע שם, בקמפוסים בארצות הברית? הרוב הגדול. הרוב הגדול מאחר ורוב האופרציה מתקיימת שם, המטה העולמי נמצא שם, וכרגע ב-18 חודשים האחרונים, בוא נגיד, הפעילות מתקדמת, באמת הרבה תרומות מיועדות נכנסות לטובת המאבק בכל הסנטימנטים האנטי-ישראלים בקמפוסים, והמאבק כמו ש... אתה מבין כבר ביומיים האחרונים מכל השיחות שאתה מקיים אצלך בתוכנית, הוא מאבק משמעותי. פעם יכולנו לבנות על השלד ההסברתי, ההתנדבותי של סטודנטים יהודים וישראלים בארצות הברית, בשנים האחרונות כבר אי אפשר כל כך לבנות עליהם, הם מתכווצים להם. אני רוצה לא להפריז בעניין הזה, ואתה יודע, אומרים את זה חלק מהדוברים שמדברים לפניי, ש... כל מה חוזרים על זה, 95% מהסטודנטים הם אפתיים והם לא מעורבים בעניין וכו', ותמיד, כמו בכל אג'נדה, 5% הפועלים והפעילים הם אלה שעושים את הרעש. אבל צריך לזכור דבר אחד, ברוב המקומות שבהם עולה החלטת BDS לדיון, בסטודנט גוברמנט, ועוד פעם צריך לשים, זה בסך הכל בסטודנט גוברמנט, ברוב המקרים ההחלטה הזאת יורדת מהפרק, היא לא עוברת ברוב. אבל בכמעט תיקו, לפני 10 שנים היא הייתה יורדת ב-80-20, היום היא יורדת גג 60-40. נכון, אבל אתה יודע, רזי, הבעיה היא לא אם היא תעבור או לא תעבור, הבעיה היא שהיא גונבת לנו את האג'נדה. הקלות הבלתי נסבלת של סטודנט או גוף אנטי-ישראלי להניח על שולחן הסטודנט גוברמנט הצעה לקבלת BDS, מאותו רגע שההצעה הזאת הונחה, הקמפוסים כבר שנה וחצי, מנהלי הללים בקמפוסים ושאר הארגונים הפרו-ישראלים בקמפוסים, עוסקים כמעט אך ורק בזה. זה מנגנונים מטורפים של לילות לבנים, עם כל הפוליטיקה והעסקנות שקיימת בפוליטיקה הקמפוסית בקרב גופי הסטודנטים, והם נאומים אל תוך הלילה ומאזנים וזה, ובסוף מגיעים להצבעה וטריקים פוליטיים של לעבור לאולם קטן יותר ברגע האחרון כדי שלא יהיה מספיק מקום, שהתומכים של ישראל יגיעו מאוחר ולא יוכלו להצביע. כל הדברים האלה קורים. בסופו של דבר, אם ההצבעה עוברת או לא עוברת, זה פחות משמעותי. יותר משמעותי שאנחנו בעצם נשארנו לזה והפסקנו להתעסק בדברים שלשמם היינו קמים בכל בוקר בשנים האחרונות. תגיד, עד כמה זה גולש גם לתקריות, שנייה, אלון, עד כמה זה גולש בקמפוסים לתקריות אנטישמיות? למשל, אני זוכר תקרית אחת שבה פעילים פרו-פלסטינים סרטו צלבי קרס על מכוניות של סטודנטים יהודים, נכון? נכון, נכון, וזה הדבר החשוב. איפה זה היה? הרבה פעמים... אם אני זוכר, אתה יודע מה, אני בבלקאוט, אם זה היה במערב התיכון באזור מישיגן או שזה היה בקליפורניה, אבל זה נכון, זה טקסי הומקאמינג, שבתחילת שנת לימודים עושים את ההומקאמינג סרמוני, קבלת פנים חזרה לשנת הלימודים, לקבוצות הספורט, לפוטבול ולפרטרניטיז, האחוות, הסורוריטיז והפרטרניטיז היהודיים, קבוצת אלפא אפסילון פאי, שזו אחווה יהודית מאוד ותיקה ומתפקדת בהרבה מאוד... קמפוסים עשו את המצעד שלהם במסגרת ההומקאמינג הזה, ויום למחרת, בוקר למחרת, כל אותן מכוניות שהשתתפו במצעד של האלפא אפסילון פאי, האחווה היהודית, ונשאו דגלים של האחווה, עם או בלי דגלי ישראל, למחרת בבוקר קמו הסטודנטים ומצאו צלבי קרס חרוטים ומפתחות על המכוניות שלהם, ופה מדובר באמת באנטישמיות קלאסית. אוקיי. וזה מפחיד אותם. אלון פרידמן, המנכ"ל לארגון ישראל. כן, משפט סיכום שלך, בבקשה. כן, משפט סיכום, אני חושב באמת, הם חייבים לזכור. יש הבדל גדול רק בין השיח בארץ לשיח בארצות הברית. ופה אנחנו צריכים לשים את הדגש. כשאנחנו מדברים בארץ על ביקורת, יש לנו איזושהי הנחת מוצא שלפיה ישראל צריכה להיות קיימת. יש לה תפקיד היסטורי, היא לגיטימית והיא צריכה להתקיים. ומכאן מתחילים שיח של כמה לבקר אותה ואיך וכו'. הדור הצעיר של הצעירים בארצות הברית, בניגוד להורים שלהם,
אין להם היום את ההפרדה הזאת. הם לא מפרידים בין what Israel is and what Israel does. ולכן אם ישראל עושה דברים לא טובים מבחינתם, ישראל יכולה לא להתקיים. וקשה להם לפעמים להיות בתוך העסקת חבילה הזאת של אם אני יהודי, אז אני צריך גם להגן על ישראל. הוציאו לי את ישראל מהמשוואה, ולי הרבה יותר קל להיות יהודי. את הדור הזה אנחנו צריכים לחזור ולהתעסק איתו, לחבר אותו בחזרה באמצעות מפגשים. Okay. לא אירועים גדולים ולא כותרות בעיתונות, מפגשים בין אישיים. אלון פרידמן, מנכ"ל ארגון הלל ישראל. אלון, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה, להתראות.